אני אסנת, והיום אני רוצה להראות לכם איך מכינים מילקשייק טבעוני, ממכר לחלוטין, שבעצם הוא סוג של שייק, אבל עוד מעט תבינו למה אני קוראת לו מילקשייק, ואיך אפשר להפוך אותו גם לגלידה, שתחשבו לעצמכם שממש אתם אוכלים גלידת איכות אמיתית. בעצם למי המילקשייק הזה מתאים? הוא מתאים לכולנו ביום חם, אבל לספורטאים שבינינו זה בעצם המענה האולטימטיבי לכל האובססיה הזו לחלבונים. כי אני משתמשת במוצרים שמכילים כמות מאוד גדולה של חומצות אמינו, זה בעצם החלבון שהספורטאים מחפשים. גם אנשים שאין להם ממש תיאבון וקשה להם בגלל איזושהי סיבה לאכול ארוחה כבדה, והם רוצים להחזיר לעצמם חסרים תזונתיים, כדאי להם לאמץ לעצמם את המילקשייק הזה. אז בעצם במה אני משתמשת? הכינותי מראש כדי שיהיה יותר קל ותוכלו לראות איך זה נראה. אני משתמשת בעצם במולברי, מולברי זה תותי עץ, תותים לבנים, תותי עץ לבנים. אני באופן אישי אוהבת את האורגנים של נביטס, הם מעולים ונשמרים טוב לאורך זמן. אני משתמשת בחצי כוס, משתמשת באבקת קקאו אורגני, בערך 2 כפות. גם במקרה הזה אני מעדיפה את הקקאו האורגני הענה של נביטס. אני משתמשת להמתקה בסטיביה נוזלית. מי שלא רוצה סטיביה יכול להחליף את זה במעט סוכר קנים אורגני. בחלב יש 2 אפשרויות. אני באופן אישי מעדיפה חלב שקדים. מי שלא מתחבר לזה כל כך מאיזושהי סיבה יכול להשתמש בחלב סויה אורגני. בערך כוס, אבל כשאנחנו מתחילים להשתמש בעצם בפעולת הבלנדר, בפעולת הטחינה, לפעמים צריך להוסיף קצת יותר חלב. וכמובן בקרח, קרח גרוס שהוא מקל על הפעולה. הבלנדר שאני משתמשת הוא בלנדר שיש לו יכולת טחינה טובה, בלנדר חזק. בכל מקרה, גם אם אין לכם עדיף שתנסו לעשות, אני מאמינה שתצליחו. מה אני עושה? זה הבלנדר שלי. אני מכניסה את הקרח הגרוס. תמיד כדאי לכם לא להכניס את הכל, תמיד להשאיר בצד, ואם צריך להוסיף. המולברי שלי. אבקת הקקאו. 2 כפות תספקנה. מעט סטיביה לפי הטעם. אני מציעה לכם תמיד לשים מעט, לטעום, ואם צריך להוסיף. כל אחד לפי הטעם האישי שלו. פיפטה אחת מספיקה לחלוטין. ועכשיו חלב. אני מתחילה בערך בכוס חלב אחת. כמובן, אני אוסיף, אם אני אצטרך, עוד קצת. וזהו לעבודה. במקרה הזה אני מרגישה שזה דליל מדי, אני יכולה כבר להכניס את שאר הקרח שהכינותי. הוא קצת קפה לי יותר מדי, אבל נצליח להתמודד עם זה, אל תדאגו. הנה.
הבלנדר שלכם לא מספיק חזק, מה שעושים זה פעולה מאוד פשוטה. פותחים את הבלנדר ופשוט נותנים ערבוב קליל עם כף ופותרים את הבעיה. עוד מעט טחינה וסיימנו. בואו נראה. אני מעריכה שהכל יצא פה טוב, כמו תמיד. וואו, תראו איזה יופי. כבר רואים שזה מרקם קשה כזה, כמו של מילקשייק. אני מעבירה את זה עכשיו לכוס שהכינותי מראש. כמובן יש לי אפשרות לאכול את זה באותו רגע, ואז בעצם זה סוג של מילקשייק כזה. עדין וקליל. אם בא לי משהו יותר גלידתי, אני יכולה להכניס לפריזר לשעה או שעתיים, ואז לאכול, ואם אני רוצה משהו שהוא ממש קרחי, לילה שלם. וואו, זה נראה טוב וזה גם נטעם טוב, זאת האמת. תראו איך זה נראה. אל תגידו לי שזה לא נראה כמו גלידה אמיתית. אל תגידו לי את זה, כי אני מכורה לזה, וואו. וואו, וואו, חכו. אני חייבת לטעום מזה גם, שנדע אם זה באמת מוצלח. וואו, אמיתי באמת, איזה כיף. אז שיהיה לכם בתיאבון. דרך אגב, עוד דבר אחד מאוד קטן, המילקשייק הזה מכיל המון סידן, המון ברזל, המון נוגדי חמצון, המון ויטמין C, המון מגנזיום, והמון נוגדי חמצון. אז ככה אתם יכולים להרגיש שלפחות אתם גם נהנים וגם מחזקים את הגוף שלכם ובלי נקיפות מצפון. אין בזה גם ערך קלורי גבוה, ככה שזה אפשר לאכול את זה אפילו כמה פעמים ביום. גם אחרי ארוחה, לקינוח בסוף היום, אם יש לכם איזו סדרת טלוויזיה שאתם אוהבים, אחרי ריצה, שיהיה לכם בתיאבון. ביי.